כן, אז זו הכניסה לחדר. אז דבר ראשון, איך שנכנסים בצד ימין, זו המקלחת הפרטית של עומר, עם טוש וכיור נחמד. פה זה הסלון שכבר הצלחנו לבלגן, וכנראה עומר פה זה נפתח, יפתחו לו את זה למיטה, ויציעו לו את המקום. דרך אגב, אחרי שפגשנו את ניק, והוא הלך, פתאום הגיע הדבר הנפלא הזה. עכשיו אנחנו עוברים למאסטר בדרום. כן, כן, זה. ויש טלוויזיה והכל, ומפנק. אמבטיה קטנה, שמאחוריה ברקע רואים שם בסוף עוד טוש, ועוד כיור כפול, אבל למה אני הולך מפה, כשיש גם כניסה מפה? כן, וכמובן עוד איזה שירותים, שאני לא יודע איך מדליקים את האור, אבל הם פה. ודבר אחרון זה, שלום יקירתי, דבר אחרון זה הנוף שיש לנו פה, שיוצאים החוצה. אז כן, גם החדר המיקום שלו הוא לא במקרה, אבל זה הנוף. חבל על הזמן.